לפני כשנה וחצי התארחו בערוץ הידברות, בתוכנית אומן באמונה, זוג אחים חסידיים, צנועים ומוזיקליים להפליא. לא הרבה שמעו עליהם אז, בימת ההופעות שלהם הייתה בעיקר המדרחוב בירושלים, שם ניגנו ערב מול עדת מאזינים נאמנה שגדלה מיום ליום. מפיקת טלוויזיה שחלפה באותו מדרחוב שכנעה את האחים להצטרף לתוכנית מוזיקה חדשה, ולאחר התייעצות עם כמה תלמידי חכמים הם נענו לבקשתה. 3 דקות בודדות על המסך הספיקו להם כדי לכבוש את לבבות הצופים, שמצאו עצמם משתוממים אל מול העדינות, הכישרון והאותנטיות של האחים המוזיקליים, שנשארו נאמנים להלכה גם בפריים טיים של ערוץ 2. היום אין מישהו שלא מכיר אותם ואין ספק שהאהדה כלפיהם חוצה מגזרים. אני שמח לארח את האחים אריה וגילגת. שלום לכם. בואו נחזור קצת אחורה, כשאני אומר אחורה אני מדבר על 30 שנה. גדלתם באילת. בואו תספרו לי קצת על הילדות שלכם. אני האח הקטן, כידוע. והיה הרבה מוזיקה בבית, מגיל צעיר, מה שאני זוכר. אריק היה אחראי תמיד על התקליטים שהיו אז. והיה הרבה מוזיקה, ים, ספורט. ככה גדלנו באילת. איזו מוזיקה? פינק פלויד, ביטלס, אריק איינשטיין, דייר סטרייט. זה מה שהיה פחות או יותר. חיים יפים. אריה, מה אתה זוכר? מהילדות, מהנעורים? אני זוכר שאם מישהו היה אומר לי שעוזבים את אילת, אז הייתי רואה בזה אסון טבע. כל כך אהבתי את המקום. למה, מה אהבת שם? גם בתור אדם צעיר אתה לא מכיר הרבה דברים אחרים, אין לך כל כך בחירה, אבל היה טוב מאוד, כי היו לנו חברים מצוינים, והיה סדר יום עמוס מהבוקר עד הלילה, עם כל הזמן דברים מעניינים. כמובן שהמוזיקה הייתה ציר מרכזי בכל הסיפור. אני יותר התפרסמתי עכשיו דרך התוכנית בתור אחד ששר ומנגן על גיטרה, אבל אני בעצם, המקצוע שלי זה מתופף. זה דבר די חדש לי כל העניין הזה. ושם ככה הייתי משוגע על תופים וחיפשנו שם מורים ואיך ללמוד וניגענו שם בפאבים היו לכם הרכבים וכאלה? מה? כן, כל הזמן. איזה הרכבים? אתם זוכרים את השמות כבר? היה בדיוק אתמול, הראו לנו שהעלו לפייסבוק איזה קטע שהייתה להקת נוער באילת שנקרא להקת 059. שניהל אותה מוזיקלי דוד לוי, ואני ניהלתי אותה אדמיניסטרטיבית. וגילי היה גיטריסט שם יחד עם עוד איזה בחור שכולם מכירים אותו בשם אמיר דדון, ויש שם עוד כמה ככה חבר'ה מוכשרים. הלהקה הזאת הגיעה מאוד רחוק מבחינת היכולות המוזיקליות, ואפילו זכתה במקום ראשון בתחרות ארצית של מוזיקה אז בתקופה ההיא. זה אחד מהעניינים, אבל היו המון. המוזיקה הייתה... העניין הזה של ג'ם סשנים בערב ופאבים והרכבים שמנגנים בבתי מלון, מה שלא כל כך קיים היום. מצד תקציבים, מצד תקליטנים, מצד מה שהקהל מחפש. היינו מנגנים בבתי מלון כמעט כל ערב, הרכב של 12 נגנים. תגיד, זה לא דבר מקובל היום. 12 נגנים, יפה. ואני חושב ככה, צעירים, חילונים, אילת, דייר סטרייט, דברים כאלה, מיותר לשאול מה הייתה מקום היהדות, או איך ראיתם אותה בכלל? הבית מסורתי, תמיד היה חגים, קידוש, אבל זה היה כזה מעורבב, בתור מסורת, לא בתור קדושה. פולקלור. עושים קידוש והולכים לנגן באיזה פאב. אבל האמא באה מבית מסורתי, מזרוחניק. ידענו מה זה חלב בשר, מה זה כיפור, מה זה קידוש. אבל לא מעבר. לא. אריה, אתה בעצם הראשון מביניכם שעשה את הצד הזה, איך זה התחיל בכלל? אני יכול רק להגיד בהמשך לשאלה הקודמת, שאצלי בכל אופן, באמת היה את העניין המסורתי הזה, אבל בתוך הלב, בנשמה, כל הזמן הייתי בקשר איתו. מגיל מאוד צעיר, אני זוכר שהייתה לי אמונה והייתי מדבר איתו. שיתפת בזה מישהו? מה שהצדיקים, ובמיוחד התפרסם עוד על ידי רבנו נחמן, זכר צדיק לברכה, העניין של התבודדות. ואז לא ידעתי שקוראים לזה התבודדות כמובן, אבל כן, הייתי כזה, מדבר איתו, מבקש ממנו, מודל לו, הייתי כל הזמן בקשר איתו, מגיל מאוד צעיר. שיתפת מישהו בזה? לא, הייתי, זה היה סיפור שלי ושלו ביחד. אז איך בעצם התחיל החיבור היותר ממשי? זה התחיל, יש לנו עוד אח באמצע בינינו שיחיה בנימין,
ואנחנו כולנו, ברוך השם, ככה היום. גם הוא בענייני המוזיקה? כן. הוא לא מנגן ממש, הוא היה בעניינים של המוזיקה מהצד המסחרי של זה קצת, וקצת ניגן גם. אבל זה התחיל ממני כביכול התהליך. הגיע אלינו איזה חבר, שהוא ממשפחה ירושלמית, שהמשפחה שלו כולם חזרו בתשובה, והיו כבר ככה חרדים, והוא עצמו עדיין לא, הוא היה גר בניו יורק, והוא מוזיקאי מופלא, גיטריסט על. והוא הגיע אלינו לאילת, והיה עובד איתנו ומנגן, ויום אחד הוא פרץ את הדיסק בגב. ואיכשהו התגלגלו עניינים שהוא היה צריך לחזור הביתה, והוא היה מרותק למיטה בבית ככה כמה חודשים, בבית חרדי, היה לו הרבה זמן לחשוב. כן, לא היה לו הרבה ברירה גם. כפו עליו הר כגיגית. אז האחים מדברים, ותקרא קצת פה, ותקרא, הוא נתפס מאוד מאוד חזק. הוא הבין את העניינים בצורה מאוד חזקה. ואיך אתה ראית את זה? אני באותו זמן עברתי תקופות של בירורים, הוא הייתי בקשר טלפוני, והוא אמר לי, תשמע, מצאתי מה שחיפשנו כל החיים. כי היינו חברים מאוד קרובים, הוא הכיר את הנפש שלי, ואני את שלו היינו מאוד מאוד קרובים. תבוא אליי לירושלים, ואני קפצתי על קפצת איפה מה? רצית כאילו למצוא את הדבר הזה? זה היה מין ברירה כזאת. זה לא ממש רציתי, לא ממש חיפשתי, אבל חיפשתי משהו שלא ידעתי איך קוראים לו. והוא אמר לי, בוא, מצאתי את הדבר הזה שאתה לא יודע איך קוראים לו. ולקח אותי לאיזה בית כנסת מאוד עתיק של ככה עיראקים עתיקים שלא לבושים כמונו, כל אחד לובש משהו אחר, ולומדים שם תורה כמו פעם, והגבאי מחלק תה. והוקסמתי מאוד מהירושלים, ומהשערים, והאווירה, והאנשים האמיתיים, והעניין האמיתי, והתמימות בעיקר שהייתה שם. שלא ממש מצאת באילת, אני מניח. לא, גם באילת זה היה, אבל זה היה ממקום אחר. שם זה היה ממקום, התמימות באילת היא אמיתית, אבל היא ממקום שהוא מלא בבלבולים. ושם אין בלבולים. זה הולכים עם האמת. אין משחקים. וזה מאוד קסם לי, ונכנסתי לזה, לא היה לי קל. ככה אז הייתי איזו תקופה, ואחרי שנחשפתי לזה חזק, הבנתי שאין לי יותר דרך אחורה. ברוך השם. וככה גילי והעוד אח ככה נחשפו לזה לאט לאט. גילי, איך אתה ראית בהתחלה? אתה פתאום מתחיל לדבר עם מישהו למעלה, ונוסע וחוזר עם כל מיני רעיונות חדשים? אני גם הייתי בקשר עם החבר, היינו מנגנים ביחד שלושתנו לפעמים, הוא היה גיטריסט באמת מדהים, גיטריסט מדהים, היה לי קצת קשה בהתחלה, בוא נגן, נעשה חזרה, שבת, וזה אפשר לעבוד, נצטרך לחכות להם עד למוצאי שבת, אבל... רבנו תם גם. כן, אבל מהר מאוד גם קלטתי את העניין הזה, בגלל, הרבה בגלל החבר הזה, שאני מאוד החזקתי ממנו בכל העניין של המוזיקה, שהוא עשה כבר את כל החלומות שלי, שרק חלמתי, הוא כבר עשה אותם, חזר מניו יורק, ניגן שם עם הנגנים הכי טובים בעולם, והוא אמר לי את זה, אז ממנו באמת יכלתי לקבל את זה. הוא אומר לי, בוא, תראה, פתח לי ספרים, הראה לי דברים, ממנו היה לי אפשרות לקבל. אתם מתארים תהליך מאוד קל, כאילו, הוא בא, אמר לנו, שכנע אותנו, זהו, היינו בפנים. לא, זה מאוד ארוך, זה רק התחלה, זה רק איזה ניצוץ, מדברים פה על איזה ניצוץ ראשוני כזה, שמרגישים שיש משהו אחר, מעבר לכל מה שלמדנו עד היום. מאז עוד הייתה דרך ארוכה, נסעתי עוד לניו יורק, הלכתי ללמוד מוזיקה, אמרתי, אני רוצה לנסוע, לראות מה הוא עשה שם, איך שהוא חזר כזה גיטריסט, זה לא עזב אותי. אבל שם כבר השם סידר לי דרכים אחרות בניו יורק. בניו יורק התחזקת. כן. כמו שקורה להרבה יהודים שטסים לארצות הברית וחוזרים... באתי עם איזה ניצוץ שנדלק פה כבר, אבל שם התחזקתי, כן. מה היה לכם הכי קשה בתהליך? תראה, החשיפה הזאת לאמת, בהקשר לשאלה הקודמת, היא מיידית כביכול. זה לא היה לנו קשה להבין ששם אנחנו צריכים להיות. שם כולם צריכים להיות. אבל זה כמו תינוק שנולד, אין לו ברירה, הוא עכשיו יצא מהבטן, הוא בחוץ, הוא נחשף, גמרנו, אבל עכשיו יש לו הרבה עבודה כדי ללמוד ללכת ולאכול ולזוז ולדבר. אז הוא לא יכול לחזור לבטן חזרה. זה בערך משל כזה מאוד מקביל, העניין של החזרה בתשובה ושל ההבנה הזאת, ושל מה שאיפה, לאן אתה שייך. איך ההורים יגיבו? אחרי זה עבודה. או איזה חיוך. לאמא זה לא קשה, לא היה כל כך קשה, לאבא קצת יותר. אבא הוא כזה קיבוצניק, ציוני, מהדור הזה של המשפחה של אבא, היא משפחה מהמייסדים של אקרון, של מזכרת בתיה. משפחה מאוד מפורסמת, ידועה, ומאוד גדלו על
ברכי הציונות, ולא כל כך, הם היו בהתחלה דתיים, אבל עם הזמן שהדורות ככה כן. זזו קדימה, אז אבא כבר היה קיבוצניק, והוא איש של ים, ודייג, ושאוהב לשבתות. היה לו קשה עם זה, היה מין הרגשה קצת של אובדן אולי מצידו. אפשר להבין את זה. של פספוס, ברור שהבנו את זה. אבל לאט לאט הפערים האלה הם מצטמצמים, שרואים איך צמצמתם אותם בעצם? רואים יש פערים שלא מצטמצמים. רואים שהבנים לא השתגעו קודם כל. חושבים בהתחלה שאולי השתגעת, ויש לך איזה משהו שהוא גם אולי יחלוף, אבל שנבנים כלים מהתשובה לאט לאט, והאבא רואה שבסדר, שמסתדרים ומתחתנים, ויש ילדים, ומדברים דברים של טעם, ולא כופים עליו שום דבר. והאהבה והכל נשאר, ובאים לבקר ועושים מסירות נפש גם כלפי הצד השני, בלי לחצות קווים אדומים, אבל מגיעים עד לגבול שאפשר כדי שלא יהיה איזה נתק. מה זה בלי לחצות קווים אדומים? זה מעניין, כי אתה יודע, יש הורים, אני מכיר, שנגיד, אני מכיר מישהי שחמתה, אמרה לה, תשמעי, אני לא שמה פלטה בשבת. כאילו, אם את באה אליי, תאכלי מהאוכל שאנחנו מבשלים בשבת, או אתה יודע, מקרים אחרים שלא מכבים את הטלוויזיה למשל בשבת. איך מגשרים על הפערים? כי אסור לך בהלכה לאכול אוכל שבתוך שבת שיהודי הכין אותו באיסור. אז אתה לא יכול לחצות, זאת אומרת, אני לא יכול, לא אתה. לא, גם אני, זה בסדר. כן, אז זה דבר שהוא לא שייך, אבל הדברים למשל, יש לשון תמיד בספרי ההלכה שכתוב ובעל נפש יחמיר על עצמו. אז נגיד זה נקודה שאתה יכול להגיד, אני לא בעל נפש עכשיו פה, אני לא מחמיר, למה? כי אם אני אחמיר על עצמי, אני באמת עושה את האמת, אבל אני לא עושה את האמת לאמיתה. האמת לאמיתה פה היא סיפור אחר. פה אני צריך להתרכך. פה, איך אומרים הרבה פעמים בחב"ד, שהם הרבה פעמים מורידים מעצמם כביכול את היכולת שלהם להסתגר ולהתקדש למען עם ישראל, ויוצאים החוצה ומניחים תפילין, ועושים כל מיני מסירות נפש כזאת, שבעצם זה האמת לאמיתה. זה אולי לא האמת, אבל זה האמת לאמיתה, ככה באמת צריך לעשות. אפרופו משפחה, סבא שלכם היה גם כן חזן דמות גדולה, אתם מרגישים קצת כמו המשך שלו? אני אגיד לכם איפה אני גם שואל את זה, סבא שלי, זיכרונו לברכה, הוא תמיד כאילו אמר לי, דודו, זו הדרך. היום שאני מסתכל אחורה, והוא נפטר כבר לפני יותר מ10 שנים, אני מרגיש שכן, יש פה איזה המשך, אני מרגיש חיבור מאוד גדול אליו, כי המשכתי את הדרך שהוא התווה. אתם מרגישים את זה מול הסבא? אני האמת הייתי בן 10 שהוא נפטר, אבל אני זוכר הרבה רגשות כאלה חזקים ממנו. הוא היה איש כזה מאוד מכובד, עם הרבה מידות טובות. מה שאני זוכר בתור ילד קטן, שמתנה איזה קו של כזה ערכים. אבל לא כל כך בקדושה, מה שאני זוכר, כאילו הייתי ילד קטן ולא... הרי אתה בטח זוכר קצת יותר. אני זוכר יותר, זה היה שהייתי נראה לי בשנה הראשונה שלי בצבא שהוא נפטר, ובתור נכד ראשון שלו, הייתי אהבת חייו, והיינו מטיילים הרבה ביחד. הוא היה דמות שאי אפשר להתעלם ממנה, גם במראה החיצוני שלו. היה איש נאה, גבוה, מאוד מכובד, סמכותי ומוכשר, היה אחד החזנים הכי טובים, שהיה מופיע פה בפסטיבלים, בבנייני אומה, בהיכל התרבות, הקליט תקליטים. עשה מוזיקה מדהימה שהוא כתב, יש עד היום הקלטות. ויש איזה מין, כל הזמן אני אומר, איזה כיף אם הוא יכל להיות איתנו כאן עכשיו. כן. בואו נעבור קצת לצד היותר אומנותי. לפני 2 בערך החלטתם להופיע מטעם עצמכם, בלי תמורה, בלי אמרגן, בלי יחצנית, במדרחוב בירושלים. זה צעד לא פשוט עבור בעלי משפחות שצריכים לפרנס את הבית וכו'. איך הגעתם לרעיון הזה, לביצוע שלו? באמת, אני עשיתי את זה מזמן, עוד בגיל צעיר באילת, לפעמים אני יודעים, בחבר'ה מלהקת הנוער שדיברנו לפני זה. לטיילת באילת, היינו מנגנים, זה היה חלק, משהו טבעי כזה שקרה, זה נשמע כזה מוזר, אבל זה היה מאוד טבעי, מאוד כיף. אבל אז הייתם נערים, עכשיו אתם כבר כאילו גם מוזיקאים שהוצאתם סינגלים, וכאילו, אתם כן רוצים לפרוץ איפשהו, רציתם, כבר פרצתם. יש את העניין הזה של אומן שהוא רוצה להציג את האומנות שלו ולנגן. זה מין נקודה מאוד, בוא נקרא לזה, זה מין תאווה. עכשיו, העולם הזה של היום, הוא לא כל כך נותן לך לפרוץ בדרך מסודרת. זאת אומרת, אתה הולך לאיזה פאב כזה שאפשר לעשות שם מנגנים, אז אומרים לך, כמה קהל תביא?
לא יודע, אני צריך להביא קהל, אתם פעם, לא, אתה צריך להביא לפחות 40 איש כדי שניתן לך לנגן פה. ואם אני לא אביא 40 איש, אז אתה תשלם לנו בסוף ההופעה 1,500 שקל. וכולי, עברנו הרבה דברים כאלה. והיה לנו חומר מקורי שאנחנו האמנו בו, ולא כולם משתגעים על זה שתבוא לנגן חומר מקורי אצלם, ועל הגב שלהם תתפרסם. כל מיני עניינים כאלה שהם מאוד עניינים גם רוחניים וגם גשמיים שהם מעכבים. וגם אתה נתקל בכל מיני סאונדמנים או אנשים שפשוט מקלקלים לך את מה שאתה עשית ולא מבינים. אתה לא יכול להגיע לרזולוציות שאתה עובד איתם לבד. אז אמרנו יום אחד, בוא נהיה תלויים רק בעצמנו. אבל רק בעצמנו. איך עושים את זה? הולכים לנגן ברחוב. אתה לא תלוי באולפן, אתה לא תלוי בסאונדמן, אתה לא תלוי בבעל פאב, אתה לא תלוי במפיק, אתה לא תלוי... אבל אתה תלוי באנשים שעוברים שם במדרכות. בסדר, אבל זה הכי טוב. כי מי שרוצה נשאר ומי שלא רוצה הולך. אף אחד לא קנה כרטיס, אף אחד לא שילם לך, אתה לא חייב לאף אחד שום דבר. אתה מנגן מה שבא לך, מי שלא רוצה, אל תשמע. יש לך עוד הרבה, שם בצד השני עוד נגן, הוא מנגן משהו אחר. ולי אישית זה נתן מקום מאוד מאוד של עוצמה. כי א', כביכול מצד הסטיגמה של העולם אין לך לאן לרדת. אתה חתיכת קבצן שהלכת לנגן ברחוב וזורקים לך עשרות אגורות שאתה מנגן שם לצורך ההגזמה פה קצת כדי להדגים את הצד הזה. אבל מצד המקום האומנותי, זה מקום מאוד חזק הרחוב. אתה פשוט בא לעשות את האומנות שלך בלי שאף אחד יפריע לך. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. כל החלומות שלך וכל התאוות שלך וכל השיגונות, אחי, אתה יכול לעשות ברחוב כי אתה לא חייב לאף אחד כלום. ואתה עושה לך את הסאונד ואתה עושה שיר שיש בו סולו גיטרה של 7 דקות. ככה בא לי. לך תעשה כזה דבר באירוע שמשלמים עליך X כסף. יגידו, השתגעת, אנחנו פה שילמנו על שירים, אתה עושה לי פה קטע אינסטרומנטלי של 5 דקות עכשיו? עכשיו, הקטע הזה לא תמיד הרי הקהל יודע באמת מה הוא רוצה. הקהל הוא מולך לפעמים כמו צאן כזה, על ידי התקשורת, על ידי המפיקים, והוא אומר לו ככה, זה הכי טוב, זה מה שתשמע ברדיו, בטלוויזיה. הוא לא יודע שאם תביא לו משהו אחר בדלת אחורית, פתאום יגיד, זה באמת מה שרציתי, אבל אף פעם לא נתנו לי לשמוע את זה. וזה מה שקרה ברחוב, שנתנו שם משהו צד שהיה לאנשים כיסופים אליו, והם לא יכלו לקבל אותו כל כך ממקום רגיל, בוא נקרא בצינורות הרגילים. ולנו זה נתן המון עוצמה, כי זה מקום שאנחנו נורא מחוברים אליו. והשם נתן כוח וסייעתא דשמיא עצומה, שיכלנו להמשיך את זה גם בתוכנית הזאת. זה לא פשוט, זה יכול גם להיות אחרת. טוב, אז עם כל הדיבורים האלה על מוזיקה, נתתם לי תיאבון לשמוע אתכם. אני שמעתי קצת לפני כבר בבלנסים, וזה כבר, אני אומר, ממש יפה. אתם מוזמנים לעלות. תודה. בואו נשמע את דרור יקרא, לא גרסת 2014, אלא דרור יקרא הרגיל. דרור יקרא לבן עם בת, והיא לצורכם כמו בבת, נעים שמכם ולא יושבת, שבו ונוחו ביום שבת, שבו ונוחו ביום שבת. דרוש נביא ועולמי, באות ישעשני, את הסורק בתוך כרמי, ששבת בני עמי, ששבת בני עמי. דרוך בועה בתוך בשר, וגם בבל אשר גבר, לתוך צרי באף איבר, שמע קולי ביום אקרא,
שמע קולי ביום אקרא. אלוקים תן במדבר עד שיטה בראש תדהר ולמזהיר ולנזהר שלא נמתן כמי נהר, שלא נמתן כמי נהר. הדוח כמי אל כנו במוג לבב ומנגינה ונרחיב פה ונמלנה לשוננו לחרינה, לשוננו לחרינה. דרך חוכמה לנפשך ויכתר לראשך צור מצוות קדושך שמור שבת קודשך, שמור שבת קודשך. וואו, תשמעו, מקסים, מדהים, והבאת לי חשק לקנות גיטרה חשמלית בחיי. טוב, יפה מאוד, אז בואו נמשיך את הרעיון. דיברנו על המדרחוב, בעצם אתה אומר רציתם כביכול לשם הדוגמה לרדת הכי נמוך שאפשר, בסופו של דבר הלכתם וניצלתם את השיטה מהצד השני, זאת אומרת ערוץ 2, פריים טיים, תוכנית כישרונות, איך זה התחיל בעצם? איך הגעתם מהמדרחוב לערוץ 2? זה נשמע קצת דרמטי, אני יודע, אבל זה נכון. אני רק רוצה לתקן, ניתן לגילי לענות לך, אבל אנחנו לא חיפשנו את המקום הנמוך. אני יודע, לא, אני יודע, אתה נתת את זה כדוגמה. כן, אמרתי שזה זה יצא ככה שהגענו כאילו בעיני העולם למקום נמוך של קבצנים, אבל זה לא חיפשנו דווקא לשבת שמה. אנחנו מחפשים לעשות אומנות, לעשות מוזיקה, ולהגיד דרך המוזיקה את מה שיש לנו להגיד. אז הפלטפורמה הכי טובה הייתה הרחוב. זה שזה נמוך או גבוה, לנו זה לא משנה. אני אישית תמיד היו שואלים אותי, נו, אז איך פה, ואיך זה בתוכנית, ואיך זה... אני בשבילי כל במה היא במה, ואני מתייחס אליה. ברור שלחץ של תוכנית בפריים טיים, בשידור חי, הוא אחר מה של לחץ של הופעה ברחוב. אבל מהצד היסוד שלך המוזיקלי הוא כל הזמן עליו אתה נשען והוא מנחה אותך, זה לא כל כך משנה. זה באמת באמת לא כל כך משנה. אתה בהופעה, אתה צריך לעשות הכי טוב. זהו, זה הסיפור ברחוב, בבמה הזאת, בערוץ 2. לא, זה ודאי. המעבר הזה דווקא מראה שהציר שלכם הוא מוזיקה. ולא, זאת אומרת, הפלטפורמה פחות משנה. זה מה ששומר עלינו גם. נכון. בוא גילי, נתקיל אותך שוב וניתן לך לענות. איך בעצם הגעתם? איך הגענו לשם? האמת היא שבאמת, בלי הרחוב לא הייתי קופץ לשם ישר לא יודע, הרחוב הזה עשה איזה משהו
שפשף אתכם? מין, הופעתי הרבה בחיים מצד כל מיני הופעות, נגן וחתונות וכל מיני דברים, אבל היה איזה חיבור עם הקהל ברחוב, שזה נתן לי כוח לחשוב באמת לעשות את זה שם, בגדול מה שנקרא בטלוויזיה, כי ראיתי שיש שם חיבור מאוד טוב. זה מה שאריק אמר לפני, זה עושה משהו למוזיקה מאוד טוב, החופש הזה, שאתה יכול לבטא את האומנות שלך, וכמו שהולכים להקליט באולפן, תמיד עושים איזה סאונד, ולפני זה נשמע מצוין, ופתאום כשמתחילים להקליט, יורד איזה 80% מהאנרגיה שהם לוחצים על הכפתור של ההקלטה. אז זה העניין של הרחוב, החופש הזה עשה איזה חיבור כזה עם הקהל, וזה מה שגרם לי, כן, ללכת על אבל בטח היו חששות, לא? אתה יודע, מקום רחוק מכם. נמלטתם ממנו, אפשר להגיד, לתוך העולם החרדי, ופתאום כאילו זה קצת לחזור לבמה ההיא. כן, אני פחדתי מזה, באמת, זה לא דבר קל, חשבנו על זה, אבל ובאמת מצד הגב של התלמידי חכמים שאמרו לנו שכן נלך על זה, בלי זה לא הייתי עושה את זה. מה היה השיקול באמת שלהם? ראו שזה מחזק אנשים, ברחוב זה גם חיזק אנשים. הרבה אנשים שהסתובבו שם, שהורידו כיפות, אמרו לנו שהחזרנו את הכיפה בזכותכם. וגם תלמידי חכמים שבאים, שלומדים ממש האברכים, שלומדים כל היום, באו לשם בערב, ונהנו מזה, חזרו הביתה, אמרו לי, זה כמו הרגשה של, כאילו הייתי בשיעור מוסר, ככה הם התייחסו לזה. לא יודע, המוזיקה עשתה משהו בנפש מרגיע כזה, שזה עוזר גם ללמוד תורה אחרי זה. לא חששתם מחילול השם? נגיד אם היו מציעים לי להיות שם, איזשהו ריאליטי, הייתי חושש כאילו שנגיד ההפקה תבצע עליי איזושהי מניפולציה, או יוציאו ממני דברים, יציגו אותי לא טוב, יוציאו את הדברים מהקשרם, וככה כאילו הכיפה שעליי, במקום שהיא תייצג משהו טוב, היא תייצג משהו שלילי בין הצופים, וזה לא מסובך במיוחד לבצע מניפולציות. חששתם מזה? אני אישית באתי יותר בתמימות עם המוזיקה. קיוויתי ששומר תמימים השם, אני יודע. באתי לעשות מה שאני יודע לעשות וזהו. אריה, גם אתה קיווית? באמת באנו עם המוזיקה, והייתה לנו בדיקה לזה, כמו שגילי אמר, מאוד טובה ברחוב במשך המון זמן, המון שנים אנחנו מופיעים ברחוב, אבל באינטנסיביות, וכולל החומר הזה באנגלית, פעם היינו מנגנים רק את המקורי. אבל הכנסנו את האנגלית וכל מיני עניינים אחרים בשנה וחצי האחרונות שהופענו ממש באינטנסיביות. וראיתי מה קורה שם, ומה שראיתי שקורה שם, מה שהאמנתי כל החיים שאמור לקרות. זה לא היה חידוש בשבילי, שוואי, איזה יופי. אני כל הזמן הרגשתי שזה מה שצריך לקרות, שקיבלתי איזה מתנה, וגם גילי קיבל אותה, שיכול לעבור דרכנו איזה משהו שיעשה טוב במוזיקה. ובאתי עם הכוח הזה לתוכנית. וכמובן שמהצד הפחות עמוק, היותר רדוד, הגשמי, אנחנו אמרנו להם, אלה הגבולות שלנו. פה תצטרכו לדאוג לאוכל כשר. אנחנו לא נעשה דואטים עם נשים על הבמה, לא נשמע כל מיני... זה הגבולות בקיצור. ובאנו עם גב של תלמידי חכמים, עם הרבה תפילות, עם הרבה שנים של ניסיון, עם הרבה שנים של יסורים, שהם מאוד מזכחים וממרקים ומכינים לך כלים להיכנס לתוך האש הזאת. איך אמר לנו אומן מפורסם חרדי, אמר הסחרחורת, הוא קרא לזה. להיכנס לסחרחורת הזאת. עם הכוח הזה באנו, זה כמה דברים שככה, הם היו עמודים מאוד חזקים. ויש לך את התורה, ואת התפילה, ואת המשפחה בבית, וילדים. יש המון עוגנים שאתה לא אמור לבוא לשם ולהשתגע, ובכל זאת זה בסך הכל במה ונגנים, מה שאנחנו רגילים, זה לא איזה חידוש. ילד בן 17 שבא לשם לשיר ואף פעם לא היה על במה כזאת, אז הוא יכול אולי קצת להשתגע, אבל אנחנו כאילו בסיטואציה הזאת של לעמוד על במה עם נגנים ותאורה וסאונד, זה לא חדש לנו הסיטואציה הזאת. אבל מול ההפקה היה קשה למכור למכור במרכאות את כל הקווים האדומים? מאוד קל, כן? כי זה אנשים שגם אם הצד החיצוני שלהם כביכול רחוקים מהמקום שלנו, של האמונה ושל עבודת השם ושל קיום מצוות, אז ההפקה שאנחנו נפגשנו בה זה אנשים טובים, אנשים אינטליגנטים, אנשים עם מידות טובות. כמובן שיש לכולם מטרה, רוצים כסף, רוצים כבוד, רוצים רייטינג. אנחנו לא באנו בתמימות שעכשיו שמה הגענו אבל האנשים עצמם הם א' מקצועיים, וב' אנשים אינטליגנטים, טובים, שאתה יכול לדבר איתם, יש לך עם מי לדבר. וכשיש לך עם מי לדבר, אז גם אם הוא לא מסכים איתך,
הוא יכול להבין והוא יכול לקיים משהו, אפילו אם זה לצורך אינטרס. בוא נגיד שהאינטרס שלו זה שאתה תהיה בתוכנית ובגלל זה איזה רייטינג או משהו, אז הוא אומר, אוקיי, נעשה בשביל זה. לא נכנסנו שם למקום של דין, או למקום של ירידה, למין שוק כזה של ויכוח, זה אף פעם לא קרה. כל הזמן דיברו איתנו בצורה מאוד רגועה, מאוד מקצועית, מאוד, גם על הדברים האלה. החשיפה שלכם עוררה אהדה מאוד גדולה, גם בארץ, גם בעולם, זכיתם לכתבות בטיים, וושינגטון פוסט. ציפיתם לכל זה? זאת אומרת, הבנתם שאתם באים, זאת אומרת, כמובן שיש גם את המוזיקליות והכישרון הבלתי מעורר, אבל שיש פה גם כן איזשהו סוג של ייחוד, של אחרים יקראו לו גימיק. הבנתם שאתם באים על הטייטל הזה? אני לא ידעתי למה לצפות בשיר הראשון. קיוויתי רק להרים את המסך, להמשיך הלאה. באמת, לא ידעתי שיהיה כזה רעש גדול מזה. זאת אומרת, בפשטות ותמימות. תגיד, אגב, מסקרן אותי, אנשים שבאמת אוחזים בפשטות ותמימות מאוד גדולה, כמו שאני רואה אצלך. גם בגרסה החילונית שלך היית כזה? נראה לי שכן. זה לא הופך אותך מלבן לשחור, התשובה. יש כאלה שאולי סוגרים את כל מה שהיה להם לפני זה ונהיים מישהו חדש. אולי יש תקופה כזאת בהתחלה של התשובה, אבל אחרי התייעצות עם רבנים, במיוחד נראה לי רבי נחמן ברסלב מדבר על זה, ורבנים שהייתי אצלם בצד החסידות, שלקחת את כל מה שהיה אז ולהשתמש איתו לטובה עכשיו, לא לשכוח את כל העבר. לעשות מזה, זה טוב, הכל לטובה. זה לכתחילה ככה, השם עשה שקודם תהיה ככה, ואחר כך תהיה ככה. זה לא בדיעבד שהיינו חילונים לפני זה. יש סביבכם ויכוח, אני לא אגיד שהוא גדול, יש קולות בואו נגיד שאומרים שעשיתם קידוש השם מאוד גדול, יש כאלה שאומרים שזה לא מכובד, אנשים בלבוש חרדי, שרים שירים בלועזית. איך אתם התייחסתם לזה? זה כאב לכם כשכתבו? אני מתאר לעצמי, כאילו, אני יודע עם אילו כוונות אתם הלכתם לתוכנית. וכשמייחסים לכם כוונות אחרות לגמרי, מה זה עושה בפנים? אני אגיד לך משהו, פעם שאלו את להבדיל, את ג'ימי הנדריקס. אמרו לו, אתה יודע, כתבו עליך שאתה ככה וככה, דברים לא טובים. אז הוא אמר להם, כל עוד כותבים עליי זה בסדר, שיפסיקו לכתוב עליי, אני אתחיל לדאוג. ואתה מתאר פה כביכול תמונה שהיא מאוזנת בין התגובות שליליות לבין תגובות חיוביות, זה לא התמונה שאני ראיתי. אני ראיתי הצפה עצומה נכון, באינטרנט, והצפה עצומה בעולם החרדי, והצפה עצומה בעולם החילוני, שכל חילוני פגשנו אלפים, אתה יודע, כולם אמרו את אותו דבר, איזה קידוש השם עשיתם. עכשיו אם אני שומע אלפי חילוניים שאומרים לי איזה קידוש השם עשיתם, שאני לא בטוח שזה משפט ששגור בפיהם יום יום, ושהחרדים יש קונצנזוס עצום בעולם החרדי על מה שעשינו, אני לא מתרגש אם איזה מישהו כתב משהו לא טוב, או שאיזה עיתון ממגזר מסוים כתב עליו, אני לא כזה מתרגש, ואני גם ציפיתי שאתה יודע, גם מרדכי היהודי כתוב עליו שעוד מעט פורים, שהיה רצוי לרוב העם. אז אני לא מרדכי היהודי, אני רחוק משם, אבל אם הצלחנו ב-90%, 95%, אז הכל בסדר. אחד השירים שבחרתם לבצע בתוכנית, שיר שעליי באופן אישי, אהוב במיוחד של אריק איינשטיין, הוא חזר בתשובה. זה שיר שהוא כתב, יש אומרים שעל אורי זוהר, הוא אמר קצת דברים אחרים בזמנו, הוא חזר בתשובה, הוא לומד עכשיו תורה, ואיתו האישה והילדים, זה כאילו מין שיר קינה כזה, לחבר החילוני שאיבדתי. אתם ביצעתם אותו בתוכנית, בבחירה מעניינת ולא צפויה, ולפחות בעיניי הפכתם את המשמעות שלו, זאת אומרת, אבל הלב, הוא רוצה משהו אחר. זה היה גם מה שאתם רציתם לשדר, זאת אומרת, הלב של האדם, שעשה תשובה ושעבר לעולם אחר, הוא באמת רוצה משהו אחר. אני כאילו אישית מה שחשבתי במילים זה שעל באמת החברים שלי, שאולי ראו אותי שחזרתי והיו עצובים על זה, כביכול שהלכתי לאנשהו, אבל אחרי כמה זמן בתשובה זה לא, רואים שזה, האהבה נשארת, אם לא מתגברת. אני אוהב את השיר הזה שנים. הוא מרגש אותי מאוד, אני תמיד בוכה שאני שומע אותו. ולא שאני הוא המדד לאמת, אבל אני אמרתי לעצמי תמיד שאם הוא כל כך מרגש אותי ואני עד כדי כך, אז הוא חייב להיות אמיתי. והסיפור שם הוא אמיתי, ואם אני מספר על סיפור אמיתי בגוף שלישי, היה שם איזשהו הסבר שלנו גם על השיר לפני שהשארנו אותו.
כדי שזה יבוא ממקום שלא, אנחנו באמת לא עכשיו מקוננים על מי שחוזר בתשובה, אלא יש פה סיפור אמיתי ומרגש שבסופו של דבר נגמר יפה. הרי באמת, אם באמת הסיפור על אריק איינשטיין והרב אורי זוהר, אריק איינשטיין זיכרונו לברכה צריך להגיד, אז הם תמיד נשארו חברים, ואפילו המשפחות שלהם מאוחדות. אין פה איזה משהו שהוא נגמר בכסח או בדין. יש להם נינים משותפים. כן, כן. אז הסיפור הזה הוא מאוד מרגש, והוא מאוד יפה בעינינו. והשיר עצמו מוזיקלית זה אחד השירים הכי... וזה עבד בתוכנית, ברוך השם גם. יפה, אפרופו התוכנית, אני רוצה לשאול, לפני 1.5 שנה, אני מתאר לעצמי, כשהזמינו אתכם לאומן באמונה למשל, זה היה בטח התקשרו לאחד מכם, טק טק טק, באתם לפה. עכשיו אתם כאילו תחת, הפקות, ויש הפקה ומנהלים, ויש עניינים ומפרטים טכניים והכל. אתם מצד שני, וזה מה שלפעמים מעניין אותי אצל אומנים, שהם נורא פשוטים ותמימים, כאילו מהצד העצמי שלהם, אבל יש סביבה מערכת מאוד משומנת, וזה לא פשוט. איך אתם מתמודדים עם המערכת הזאת? אתם מרגישים שהיא מתאימה למידותיכם, או שקצת הלכתם לאיבוד? או שאתם חוששים ללכת לאיבוד בתוכה? תראה, לי אישית מערכות זה לא משהו חדש. אני אדמיניסטרטור, גם הייתי בצבא וגם ניהלתי דברים בחיים שלי, ואני מכיר את מה שעושים בטדי, אני גם עשיתי בחיים. זה לא איזה משהו שאני נחתתי לאיזה, מה אני עושה כאן. אני מכיר בדיוק מה עושים שם ומה צריך לעשות שם, אני יכול לעשות את זה לא פחות טוב מהם. אבל אם אני רוצה להיות אומן ולהתעסק במוזיקה, קשה לעשות את שני הדברים ביחד. ובטח לא עכשיו בהתחלה, והרי מישהו צריך לעשות את העבודה הזאת. אז היה אחד פעם שקראו לו צ'רלי צ'פלין, שעשה הכל לבד, אבל גם את כל הצד, בהתחלה אחיו שיחק איתו ביחד בסרטים, ואחרי זה אח שלו עבר לצד האדמיניסטרטיבי, והוא נשאר בצד של המשחק. מישהו חייב לעשות את העבודה הזאת, וטדי זה גוף מצוין שיעשה את זה, אנחנו סומכים עליהם, זה אנשים טובים, זה חברה סופר מקצועית, אז הכל בסדר. טוב, זה שם סופר מקצועיים בהחלט. מה השינוי העיקרי בחיים שלכם, ההבדל העיקרי בחיים שלכם היום לעומת לפני התוכנית? איך היום נראים החיים שלכם לאור ההצלחה? אני אישית מאוד מתפלל על זה, שלא ישתנה שום דבר שלא צריך להשתנות, ושמה שישתנה יהיה טוב לשם יתברך ולעם ישראל, ואם צריך להיות זה שינוי, כי העוצמות אחרות עכשיו אין מה לעשות, וללכת ברחוב קצת יותר קשה היום. אז יש ככה קצת שינויים, אבל בסך הכל זה לא... זה תראה, אם לא היינו עושים מוזיקה לפני זה, ולא היינו מנגנים, ולא במות, ולא נחשפים, באמת זה היה שינוי דרסטי, אבל בגלל שאנחנו מכירים את העולם הזה מלפני זה, לא בגודל ובעוצמה הזאת, זה יותר קל, כי זה מקום מוכר. טוב, השאלה לסיום, משהו שאני מניח הרבה צופים שואלים את עצמם, מתי נשמע מכם על דיסק חדש? על דיסק, לא דיסק חדש, מעולם לא הקלטנו דיסק. עשינו הרבה ניסיונות של הקלטות. אנחנו שייכים לעולם קצת יותר עתיק, שהוא עולם אנלוגי. דווקא הסאונדמן שלכם פה בהידברות, האיש היקר הזה, שוקי, הוא שייך גם ככה, למה הוא מבין על מה אני מדבר יותר טוב. וכשנחשפנו לעולם הדיגיטלי והתחלנו להקליט לפני 15 שנה, זה היה בשבילנו קצת שוק. שום דבר לא הלך ולא נשמע. אני יודע שהיום זה הרבה יותר טוב. יש לנו ככה סקיצות שעשינו, שהעלינו אותם ככה לאינטרנט. ועכשיו אני מניח שבחודשים הקרובים יצא סינגל, ואני מקווה שמזה גם נמשיך הלאה לדיסק הראשון שלנו סוף סוף. יש כבר חומרים מוכנים? כן. יש חומרים במגירה כבר הרבה שנים. והם רק מחכים להיות מוקלטים. הרוב זה לחנים שלנו עם מילים מהקודש. יש כמה שירים שגם מילים, אבל הרוב זה מילים מהקודש. טוב, אני מקווה שיש גם סולואים של גיטרות, כמו ששמענו פה. אולי נמצא שיר אחד בלי סולו, נראה. אמרתי בדיוק לגילי, בדרך במונית לכאן, שיש המון דיסקים שמקליטים מהם בלי סולואים של גיטרה, זה משהו שהוא קצת, אתה יודע, תמיד שהייתי ילד, והיו שמים שיר ברדיו שהייתי מחכה לסולו גיטרה, ואז הם... ועכשיו נעבור לטטטטטטט, כי הסולו גיטרה הגיע, טוב חבר'ה, השיר נגמר, בואו זה, ואנחנו בשבילנו זה ממש לא ככה. אני מקווה גם בשביל הקהל שאוהב אותנו זה לא יהיה ככה, אלא הסולו של הגיטרה זה יהיה משהו שמספר סיפור אחר בתוך השיר, ולא איזה מין תפאורה שצריך להזיז אותה מתי שמגיעות הפרסומות. מספר סיפור אחר, זו שורה שלקוחה מתוך הוא חזר בתשובה, אז אנחנו מסיימים את הסיפור האחר שלכם. תודה רבה שהייתם פה, תודה רבה על הביצוע הנפלא של השיר.
תודה רבה. ואנחנו מסיימים כאן תוכנית נוספת של בכיוון אחר. אנחנו נשמח לקבל מכם פידבקים, הערות, למייל שמופיע כאן בתחתית המסך, dudu@hidabroot.org. תודה רבה, ונתראה כאן גם בשבוע הבא. ועכשיו נעבור איתכם לשאלון אסוציאציות. אילת. אריק איינשטיין. חיים קרי. להסביר? כן. גיטריסט שניגן איתו איזו תקופה שמאוד אהבתי. חיי תורה ומצוות. חיים. פריים טיים. מסך. ערוץ הידברות. משפחה. גיל גת. אפשר להיכנס מתחת לשולחן. אריה גת. עוד נשמה פה שצריכה לעשות כמה סיבובים. והאחים גת. סיפור מאח האמצעי בנימין שיחיה, יש לו בן בעזרת השם שיחיה שעוד איזה 2-3 יעשה בר מצווה, אז הוא אמר לו, תראה, אתה זכית, לבן הגדול ניגנו רק אריק וגיל, אצלך ינגנו האחים האברכים. האחים האברכים המפורסמים. והאחים גת. מוזיקה. מוזיקה טובה. בעזרת השם. תודה רבה. תודה רבה.